או, עכשיו. מה עכשיו? תתחילי לשיר. העמק הוא חלום זוהר ואורה, מלילה ועד יום חולו האורה. אני חושבת שזה ככה. נה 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 נה, הפסילו ענבים בקצה רקיה, שחר יפקיה. העמק הוא חלום, העמק הוא חלום, העמק הוא חלום, העמק הוא חלום. גני גר, קדימה גני גר, גם ביום וגם בלילה גני גר. די מספיק. אין לך עוד שירים על העמק? לא זוכרת. זהו? כרגע אני לא זוכרת, נו, מה אני אגיד לך? ברוכים הבאים לעמק. העמק הוא חלום, העמק הוא חלום. זהו.